צורכים דף ממטס. אומרת המשנה בראש העמוד, ארבו עשו שחל להיות בשבת, ערב פסח חל בשבת, מבערין את הכל מלפני השבת, דברי רב מאיר. אומר רשי, הוא ישייר לעצמו את האוכל לשבת בבוקר ולליל שבת, ואת כל השאר יבער ביום שישי בי"ג. וחכמים אומרים בזמנו, לא, יכול להשאיר את הכל ובשבת עצמה יבער את הכל. איך הוא יבער בשבת? או שיפתח שולחן, יזמין אורחים, יגמרו את האוכל, או שיביא לבהמה, או שיזרוק לים. רב לזר בר צודק אומר, תרומה שלא תהיה לאוכלים בשבת, כי הוא ישראל והוא לא יכול לאכול תרומה מלפני השבת, וחולין שהוא יכול לאכול, הוא יכול גם להכיל לבהמתו, ישאיר את זה ורק בזמנם יבאר אותם. אומרת הגמרא, תניא רבי אליעזר ברב צודק אומר, פעם אחת שבת אבא רב צודק ביבנה, ואותו שבת זה היה חל 14 להיות בשבת, ובא זונין, זה היה שמו של הממונה, ממונה של רבון גמליאל, ואמר, הגיע עת לבאר את החמץ, והלכתי אחר אבא וביארנו את החמץ. אז הוא רוצה להביא ראיה שרבו גמליאל בעצמו נהג לבאר את החמץ בשבת בעצמה, לא יום שישי לפני כן. אומרת המשנה, ההוא ילך לשחוט את פסחו ולמול את בנו ולאכול סעודת אירוסין בבית חמיו. יש לנו כאן שלוש דוגמאות לאדם שהולך למצווה. הוא הולך למצוות שחיטת הפסח, או שהוא הולך למצוות מילה, או למצוות סעודת אירוסין, זה סעודת מצווה. עכשיו כשהוא הלך בדרך ונזכר שיש לו חמץ בתוך ביתו, שהוא לא ביער אותו, אז אנחנו אומרים כך, אם יכול לחזור ולבאר, ולחזור למצוותו, הוא יכול לתפוס את שתי המצוות יחד, גם את מצוות ביעור חמץ וגם את המצווה שאליה הוא הולך, יחזור ויבאר. ואם לאו, אם הוא לא יכול, אם הוא יחזור הביתה, הוא יאבד את מצוות הפסח או את מצוות המילה או את סעודת האירוסין, מבטלו בליבו, כיוון שמדאורייתא מספיק לבטל את החמץ בלב, ורק מדרבנן הצליחו לבער את החמץ בידיים, אז אם זה יבוא על חשבון מצווה אחרת, לא יטריחו אותו. עד עכשיו דיברנו שהוא הלך למצווה. עכשיו, מה קורה אם הוא הולך לפיקוח נפש? להציל מן הנוג, מן הגייס, ומן הנהר, ומן הליסטין. יש איזה כפר יהודי שבאו עליו נוחרים, או ליסטין, או נהר עשה שיטפון על העיר, ומן הדלקה ומן המפולת. כאן יבטל בליבו, אפילו אם יש לו זמן לחזור הביתה ולבאר את החמץ ולחזור אל העיר לעזור. בכל אופן, כיוון שזה פיקוח נפש, אומרים תבטל בלב ותיגש ישר למצוות הצלת נפשות. מה הדין אם זרק ולשבות שביתת הרשות? הוא נסע לאיזה מקום, הוא הלך לחוץ לעיר, למה? כיוון שהוא רוצה לשבות שם, כי בשבת מחר הוא רוצה ללכת 4,000 אמה מחוץ לעיר, אז הוא רוצה לקנות שביתה בתחום בסוף 2,000 אמה. למה הוא רוצה לעשות את זה? סתם לאיזה עניין של רשות, לא לעניין של מצווה, הוא רוצה לטייל, לא לצורך להגביל את פני רבו, לצורך מצווה. אם נשבות שביתת הרשות, תוספות מביאים דוגמה אחרת, שהוא הלך לשמוח בפסח בבית אוהבו או קרובו בלי קשר לתחום. אז מה אנחנו אומרים? יחזור מיד. אפילו אם כשהוא יחזור הוא יאבד את השביתה שהוא רוצה לשבות במקום ההוא, כיוון שזה רק עניין של רשות וזה לא מצווה, מצוות הביעור בפועל של הפסח קודמת, של החמץ קודמת.
אותו דין שאמרנו כאן לגבי ההלכה. אדם שהתחיל ללכת אם צריך לחזור או לא, גם נאמר, וכן מי שיצא מירושלים ונזכר שיש בידו בשר קודש. בשר קודש הכוונה בשר של קודשים קלים שמותר לאכול אותם רק בתוך ירושלים, בתוך החומות, ואסור להוציא אותם החוצה. למשל שלומים או בחור ומייסר, והוא רואה שיש בידו בשר קודש. יש לנו הלכה שבשר קודש שחייב שריפה, שיצא מחוץ לתחום, איפה שורפים אותו? סמוך לבירו בירושלים, במקום אכילתו. ורש"י מצטט את הגמרא לאי בדף חוף ד', שכתוב שם בקודש באש תשרף, במקום אכילה שריפה. האמת שהגמרא שם מדברת על קודשי קודשי שאוכלים אותם באזור. אבל רש"י מביא את זה גם לענייננו, והמתוסות אומרים שלא, שהדין הזה לשרוף קודשים קלים בעיר זה רק דין דרבנו, זה לא דין דאורייתא. גזירה שלא יחליפו בין קודשים קלים לקודשי קודשי. אז הוא יצא מירושלים ורואה שיש בידו בשר קודש, ויש לו מצווה הרי לשרוף את זה במקום. אם עבר צופים, אם הוא כבר התרחק ממקום כזה שהוא עבר את המקום שקוראים לו צופים, או שהוא עבר את המקום שאפשר ממנו לצפות ולראות את ירושלים, אז לא יצריכו שיחזור בחזרה לעיר, שורפו במקומו. ואם לאו, אם עוד לא עבר צופים, חוזר לירושלים, חוזר ושורפו לפני הבירה. ותוסות מביאים מה זה בירה, מביאים מחלוקת בין רבי יוחנן לריש לוקיש. אחד אומר, ריש לוקיש אומר שבירה זה כל הבית כולו, ורבי יוחנן אומר שזה מקום שקוראים לו בירה. מעצי המערוכו, הכוונה מעצי המערוכו, מבואה שם הגמרא שהקילו עליו לשרוף את זה אפילו בעצי המערוכו, שזה עצים מוכנים כבר לשרפה כדי שיוכל להזדרז ולחזור לדרכו. טוב, אז יש שתי הדינים, חמץ בערב פסח ובשר קודש מחוץ לירושלים, ועד כמה אין חוזרים, על איזה כמות חמץ הוא צריך לחזור, על איזה כמות בשר הוא צריך לחזור. רב מאיר אומר זה וזה בקביצה, זה השיעור החשוב, פחות מזה לא יטריחו אותו לחזור. רב יהודה אומר זה וזה בקזית, וחכמים אומרים בשר קודש בקזית וחמץ בקביצו. מה ההבדל בין בשר לחמץ? אז אומר ריבו בתוספות, מביא ירושלמי, שבשר קודש אין לו תקנה בביטול, החמירו אפילו על חתיכה קטנה של כזית שיחזור לשרוף בירושלים, אבל חמץ יש לו תקנה בביטול, רק על חתיכה של קביצו הצריכו אותו לחזור ולשרוף. שואלת הגמרא, למדנו במשנה שהולך לאכול סעודת אירוסין בבית חמיב זה סעודת מצווה, ורמינו, ההולך לאכול סעודת אירוסין בבית חמיב ולשבות שביתת הרשות יחזור מיד. רואים שסעודת אירוסין אצל חמיב זה סעודת רשות, זה לא מצווה. אמר רבי יוחנן לא קשיא, הו רב יהודה הו רב יויסי, ותניא, סעודת אירוסין רשות דברי רב יהודה, רב יויסי אומר מצווה. מוסיפה הגמרא, ואשתוד אמר רב חסדא, מחלוקת בסעודה שנייה, אבל בסעודה ראשונה דברי הכל מצווה. מה הכוונה סעודה ראשונה ושנייה? כשאדם היה מתארס, מה זה אירוסין? דרך אגב, אירוסין זה קידושין. אז היו רגילים שקודם כל מקדשים את האישה, היא נהיית אשת איש, ועוד לא נושאים אותה, עוד לא לוקחים אותה הביתה, אלא מחכים פרק זמן עד שמתארגנים עם צורכי הסעודה, ורק אחר כך עושים ניסויים. אז זה סעודת אירוסין. החתן היה רגיל לבוא לעשות סעודת אירוסין, אבל אחר כך היה מביא איתו פעם שנייה, היה בא לביקור ומביא מתנות לכלה. ואז לכבוד זה שהוא היה בא פעם שנייה ומביא מתנות, עושים עוד פעם סעודה. אז אומר רב חסדא, מחלוקת בסעודה שנייה, אבל בסעודה ראשונה של עצם האירוסין והקידושין דברי הכל מצווה. אז אפשר להגיד, אפילו תהיה מהו והו רבי יהודו. ולא כשהה בסעודה ראשונה, המשנה שלנו שזה אומרת שזה מצווה, מדברת בסעודה הראשונה, והברייתא מדברת בסעודה השנייה.
תניה אמר רבי יהודה, אני לא שמעתי על הסעודה תירוסין, אבל לא סבלונות. סבלונות זה הסעודה השנייה שמביאים מתנות. סבלונות זה המתנות שהחתן מביא. אמר לו רבי יוסי, אני שמעתי סעודה תירוסין וסבלונות. תניה רב שמעון אומר, כל סעודה שאינה של מצווה אין תלמיד חכם רשאי להנות ממנה. מה הדוגמה לסעודה מיוחדת שהיה אפשר לחשוב שהיא מצווה והיא לא מצווה, כגון מה? אמר רבי יוחנן, כגון בת כהן לישראל ובת תלמיד חכם לעם הארץ. בת כהן שניסית לישראל עם הארץ זה לא מצווה, ואותו דבר בת תלמיד חכם לעם הארץ. ואמר רבי יוחנן, בת כהן לישראל שהוא לא תלמיד חכם אין זיווגן עולה יפה. מה הכוונה אין זיווגן עולה יפה? אומר רשי, אין להם מזל טוב. מה היא? במה זה מתבטא? או מרב חיסדה, או אלמונו, או גרושו, או זרע אין לה. כי כתוב בפסוק, הוא בת כהן כי תהיה לאיש זר. מה הכוונה איש זר? שהוא לא כהן או שהוא לא תמיד חכם. אז מה כתוב אחר כך? כי תהיה אלמנה או גרושה וזרע אין לה. במתנית הטענה, בברייתא כתוב, קוברה או קוברתו, או מביאתו לידי עניות. שאתה אומר, איני, לא משמע ככה, ואומר, רבי יוחנן רוצה שיתעשר. מי שרוצה להיות עשיר, ידבק בזרו של אהרון, למה? הקושקין שתורה הוא כהונה מהשרתן. זה שהוא תמיד חכם, וזה שהוא נדבק בכהנת, זה יהיה לו סגולה לעשירות. משמע שאפשר להתחתן עם בת כהן, לא קשיא, בתלמיד חכם שיש לו גם תורה וגם כהונה, זה מתאים. אבל בעם הארץ זה מסוכן, זה לא מזל טוב. רבי ישוע נוסיף כהנתה, התחתן עם כהנת חולש, הוא היה נחלש, חלה קצת. אמר לא ניחל אלי להארון דהידבק בזרי דהב אלי חתונו כיהנו, לא רוצה חתן כמוני. רבי דיבר רבי נסיב כהנתה, ובגלל זה הוא זכה, נפקו מניטרי בו נסמיכה. שני בנים שהיו ראויים לסמיכה. רב ששס בריידר אבידי, ורב ישוע בריידר אבידי. אמר רב פופה, אילו נסיב נקהנתה, אם לא הייתי מתחתן עם כהנת, לא הייתי מתעשר, לא יעטרי. רב פופה התעשר מהשיחר שהוא עשה, אז הוא אמר שזה בזכות שהוא נסע כהנת. אומר רב כהנה, רב כהנה לא היה כהן, אפילו שקראו לו כהנה. אבל אשתו הייתה כהנת. אז הוא אמר, היא לא נסיב נקהנתה? לא גלוי, לא הייתי הולך לגלות. הגמרא בבבא קמא מספרת שרב כהנה ישב לפני רב, ובא שם איזה אחד שעשה מעשה חוצפה, ורב כהנה הרג אותו. ומפחד המלכות הוא ברח לארץ ישראל. אז הוא הלך לגלות. אמרו לו, מה אתה מתלונן? איזה מין גלות זאת? ועל מקום תורה גלית. הלכת לארץ ישראל למקום תורה? אז הוא ענה, נכון, אבל לא גלוי כדגל אינשי. לא הלכתי כמו כל התלמידים שהולכים מרצונם החופשי לארץ ישראל. אני נאלצתי לברוח. זה בגלל שהתחתן עם כהנת. אומר רבי יצחוק, כל הנהנה מסעודת הרשות לסוף גולה. שנאמר, ואוכלים קרים מצון ועגלים מתוך מרבק, ומה כתוב בהמשך הפסוק שם בעמוס? הוא כתיב, לכן אתה יגלו בראש גולים. תונו רבונו, כל תלמיד חכם המרבה סעודתו בכל מקום. אז הבן יו ידע כאן אומר, שהוא אוכל כמה סעודות ביום אחד. סוף מחריב את ביתו. הוא מאלמן את אשתו, כי מרוב שהוא צריך כסף למימון סעודות, אז אין לו כסף, הוא נוסע מעבר לים לארגן כספים. אז אשתו כמו אלמנה, הוא מייתם את גוזליו. ותלמודו משתכח, כי אין לו זמן לחזור על הלימוד. משתכח ממנו, מחלוקות רבות באות עליו. כי הוא שוכח את הלימוד שלו. אז יש לו כל הזמן מחלוקות. או שיש לו חובות. אז אנשים רוטפים אחריו בגלל החובות. ודבריו אינם נשמעים. הוא מחלל שם שמיים, ושם רבו, ושם אביו, וגורם שם רע לו ולבניו ולבני בניו עד סוף כל הדורות. מה יהיה? איזה שם רע יש לו? אומר רבי, הכרו לי בר מכין תנורה. אשי אומר של הבן שלו. אחרים אומרים שהכוונה, הוא בעצמו גם קוראים לו ככה. זה שמחמם תנורים כל היום. כל פעם, מה הוא עושה? מחמם תנור, הוא רעב, צריך לאכול. רובי אמר, בר
רובה אמר בר מרקיד ביקובה, זה שכל הזמן רוקד על יד החנויות כדי שיתנו לו כמה פרוטות שיהיה לו לאכול. רב פופה אמר בר מלאכיך פינחה, שמנגב כל הזמן כערות לאכול. רב שמעיה אמר בר מח רבה, השיקור שהולך ברחוב פתאום מרגיש חוסר שיווי משקל, מה הוא עושה? מוריד את הבגד, מקפל אותו והולך לישון על זה, לא מספיק להגיע הביתה. זה נקרא מח שמקפל את הבגדים, ורבה ישר רובע ושוכב עליהם. תונו רבונו לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו ויישא בת תלמיד חכם. כמה זה חשוב לשאת אישה שתוכל להחזיק את הבית בתורה, שאם מת או גולה מובטח לו שבניו תלמידי חכמים, היא תדאג לגדל אותם לתורה. ואל יישא בתם הארץ, שאם מת או גולה בניו עמי הארץ. אז כמובן בתם הארץ, הכוונה כאן שהיא כמו אביה, אבל אם היא בת שהיא מבינה את גודל חשיבות התורה ואת עניין החינוך של הבנים, אז ודאי שיש לדין של בת תלמיד חכם. תונו רבונו לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו ויישא בת תלמיד חכם ויעשי ביתו לתלמיד חכם, שאז מה יקרה? זה יהיה שידוך מתאים. משל, ענבי הגפן בענבי הגפן, שזה מה כולם אומרים על זה? דבר נאה, הוא מתקבל, ולא יישא בתם הארץ. משל, ענבי הגפן בענבי הסנה, ענבי הסנה זה ענבים של שיח קוצני של סנה, דבר כעור ואינו מתקבל. תונו רבונו לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו ויישא בת תלמיד חכם. לא מצא בת תלמיד חכם, יישא בת גדולי הדור. מה זה בת גדולי הדור? אומר רש"י, אנשי מעשה וצדיקים. לא כל כך תמידי חכמים, אבל הם אנשי מעשה וצדיקים. לא מצא בת גדולי הדור, יישא בת ראשי כנסיות. לא מצא בת ראשי כנסיות, יישא בת גבאי צדקה, כי לא ממלאים גבאי צדקה רק אדם שהוא טוב ונאמן. לא מצא בת גבאי צדקה, יישא בת מלמדי תינוקות. ולא יישא בת עמי הארץ, פני שהן שקץ ונשותיהן שרץ. מה הכוונה? אומר רש"י, שאינן זהירות במצוות, הם יכולים להכשיל אותו, הם בעצמם נכשלות. ועל בנותיהן הוא אומר, ארור שוכב עם כל בהמה. תניא רבי אומר, עם הארץ אסור לאכול בשר, שנאמר, זאת תורת הבהמה והעוף. כל העוסק בתורה מותר לאכול בשר, בשר בהמה ועוף. וכל שאין עוסק בתורה, אסור לאכול בשר בהמה ועוף. יש כאן כמה פירושים. ברמב"ן הוא מביא בשם רב שריר הגאון, שמה הרעיון שאסור לו לאכול בשר? כי הוא לא יודע את ההלכות. יש הרבה הלכות בשחיטת בשר ועופות, אז לכן אסור לו לאכול. אבל דגים שאין הלכות כל כך, הוא יכול לאכול. בתוספות משמע, אחד הראשונים כאן, משמע שהרעיון הוא שזה, הוא לא בדרגה שמתאים לו לאכול בשר. באיזה רשות בן אדם יכול לאכול בשר בהמה ועוף? כמה שהוא עדיף מהם. למה הוא עדיף מהם? הוא לומד תורה, עושה מצוות. אבל עם הארץ שלא לומד תורה, מה פתאום הוא עדיף מהבהמה? באיזה זכות הוא יאכל אותה? אומר רבי אלעזר, עם הארץ מותר לנוחרו ביום הכיפורים שחל להיות בשבת להרוג אותו בצורת נחירה, זה לשון גנאי. אמרו לו תלמידיו, רבי, אתה אומר שמותר להרוג, לפחות תגיד בלשון עדינה, אמור לשוחתו. אמר להם, לא, זה כל שחיטה של בהמה רגילה, זה טעון ברכה, זה אינו טעון ברכה. מה הרעיון? אז גם פה הרמב"ן מביא את רב שיר רגועה, שהכוונה, כיוון שהוא כזה בור ולא יודע הלכות, בסופו של דבר יכול להזדמן לו שנראה אותו ביום כיפורים שחל להיות בשבת רודף אחרי איזה נערה המאורסה או אחרי איזה משקף זכור, ואז יהיה מותר להרוג אותו בלי לברור לו מיטה יפה. יחף שירי גויין אומר בתוספות משמע, אומר תוספות שמדבר שמכיר אותו והוא כופר להכיס, שלהרוג אותו זה כמו פיקוח נפש, כי הוא ליסטין וחשוד על הדמים. בעצם זה אותו רעיון כמו רב שירי רגועה. במערל כתוב שבעצם ודאי שאסור להרוג אותו. למה? כמה שיכול להיות שהוא ילמד תורה יום אחד.
אבל עם הארץ מצד המצב שלו כרגע, ראוי היה לנחור אותו. לא, אפילו לא צריך לברור לו מיטה יפה. לכן, אם בסופו של דבר הוא מת בלי לרצות ללמוד כלום, הוא היה ראוי לנחור אותו ביום הכיפורים שחל להיות בשבת. בבן יהוידע אומר שהכוונה, אומר פירוש יפה, הוא אומר שהכוונה כאן לקחת את האיברים שלו אחרי שהוא מת ולעשות מהם לימודי רפואה, מחקרים. באדם תמיד חכם זה גנאי, אבל בעם הארץ מותר לקחת את הגופה שלו ולעשות את המחקרים. אומר רבי אלעוזו, עם הארץ אסור להתלוות עמו בדרך, זה סכנה. למה? שנאמר על התורה כי היא חייך ואורך ימיך. אז איך עם הארץ הזה לא מלומד תורה, לא אכפת לו, לא אכפת לו החיים שלו? על חייו לא חס, על חייך ואורך לו כל שכן. אז רואים שמדובר בעם הארץ כזה שיכול ללמוד ולא רוצה ללמוד. אומר רב שמואל בר נחמני, אומר רבי יוחנן, עם הארץ מותר לקרעו כדג. אמר רב שמואל בר יצחק ומגבו, זה בצורה מגונה יותר. תני אמר רבי עקיבא, כשהייתי עם הארץ אמרתי, מי ייתן לי תלמיד חכם? ואנשכנו כחמור, כל כך הם היו שונאים את התלמידי חכמים, כמו חמור. אמרו לו תלמידיו, רבי, אמור ככלב, למה אתה אומר כמו חמור? אמר להם, לא דווקא כמו חמור, זה נושך ושובר עצם. החמור כשהוא נושך הוא שובר את העצם, כזאת צינה הייתה לו, וזה נושך ואינו שובר עצם. תניה רמר אומר, כל המעשים ביטו לעם האורץ כאילו כופתה ומניחה לפני ארי. למה? מה ארי דורס ואוכל ואין לו בושת פנים? האריה כשהוא דורס הוא לא מחכה שהקורבן שלו ימות, הוא אוכל אותו תוך כדי החיים, אפילו שהוא עדיין חי, אין לו בושת פנים. אף עם הארץ מכה ובועל ואין לו בושת פנים, הכוונה הוא לא ממתין עד שהיא תתפייס, כך אומר תוספות. תניה רבי אליעזר אומר, עמי הארץ כל כך שונאים אותנו, אלמלא אנו צריכים להם למסע ומתן, היו הורגים אותנו. תניה רבי, כל העוסק בתורה לפני עם הארץ, כאילו בועל ארוסתו בפניו, שנאמר על התורה, התורה ציווה לנו משה מורשה, אל תקריא מורשה אלא מאורסה. אז אם כן, התורה מאורסת לכל יהודי ויהודי. וכשעם הארץ רואה תמיד חכם לומד, כאילו הוא לוקח ובועל את ארוסתו בפניו. גדולה השנאה ששונאים עם הארץ לתלמיד חכם היא יותר משנאה ששונאים עובדי כוכבים את ישראל. ולשותיהן של עמי הארץ שונאים עוד יותר מהן. תנא, שנה הוא פירש, אם הוא היה פעם לומד והוא מכיר את, את ההתייחסות של התלמידי חכמים לעמי הארץ, אז הוא שונא אותנו יותר מכולם. תנו רבונו, שישה דברים נאמרו בעמי הארץ. אין מוסרים להם עדות, לא מזמינים אותם לראות עדות. ואין מקבלים ממנו עדות, ואין מגלים להם סוד, וזה דבר סתר, אל תגלה לו, הוא לא ישמור. ואין ממנים אותם אפוטרופוס על היתומים, כיוון שהם חשודים. ואין ממנים אותם אפוטרופוס על קופה של צדקה. ואין מתלווים עמהם בדרך כמו שראינו למעלה. ויש אומרים, אף אין מכריזין על עבדתו, למה? כי כתוב אחיך, כן תעשה לכל עבדת אחיך, והוא לא עושה מעשה אחיך. לא עושה מעשה עמך. ותנא קמא, למה מכריזים על העבידה שלו? זימנין דנפיק מיני זרם העליה, לפעמים יצא לו בן טוב ואחי לי, והוא יאכל את הנכסים שנאמר יכין וצדיק ילבש. עכשיו, מאיפה אפשר לדעת שזה עבידה של עם הארץ? אתה מצא את המציאה, אולי זה של תמיד חכם. איך אתה יודע לא להכריז? אומרים מטוס, ובמקרה למשל שהוא ראה שהערה של עמי הארץ עוברים ונפלה מהם עבידה. וכן מי שיצא, נחזור למשנה, אמרנו אותו דין של חמץ יש גם לגבי מי שיצא עם בשר קודש בירושלים. ובסוף אמרנו מה השיעור, רב מאיר אומר זה וזה בקביצה ורב יהודה אומר זה וזה בקזית. למימרי רב מאיר סבר קביצה הוא דחשים ורב יהודה סבר קזית נמי חשים, ורמינו נראה ברייתא שכתוב להפך, עד כמה הם מזמנים, כמה אוכלים שלושה אנשים שאוכלים ביחד, מתי חייבים בזימון? עד קזית. רב יהודה אומר עד כביצה, אתה רואה שרב מאיר מחשיב כזית ורב יהודה אומר רק כביצה. אמר רבי יוחנן, מוחלף את השיטה, את הברייתא שם של זימון תחליף עם המשנה שלנו.
אביי אמר לעולם לא תיפוך. ויש הבדל. הטה מקראי פליגי, אחא בסברא פליגי. שם בהלכות זימון מקראי פליגי, רב מאיר סבר ואכלת, זו אכילה. וסבת, זו שתייה. אז מה זה סתם אכילה? אכילה בכזית, לא צריכים כביצה. ורב יהודה סבר ואכלת וסבת, תחבר את שניהם יחד. אכילה שיש בה סבייה, ואיזו? זו בכביצה. זה המחלוקת שם. אבל אחא בסברא פליגי, רב מאיר סבר, חזרתו כתומתו. מה תומתו רק בכביצה? אף הדין לחזור ולשרוף בירושלים זה רק בחשיבות של כביצה. ורב יהודה סבר, חזרתו כאיסורו, מה איסורו, מה אסור להוציא אותו מירושלים? אותו דבר איסור בא להיראה בכזית? אף חזרתו בכזית. תני רב נוסן אומר, זה וזה כשתי ביצים. לא כביצה אחת, אלא כל אחד בשתי כביצים, ולא הודו לו חכמים. עד כאן דף ממתת.